זה נגמר, זה עבר, קצה חלום ודי. כל הזמן שנשר בין אצבעותיי, זה נגמר, זה עבר, לתמיד אולי. מעגל שנסגר ונשארת חי. ביום שבת בתל אביב, עיר בלי שמיים, 4 בנובמבר 95. נרצח, כנראה פעמיים, 2 יריות מאקדח של מתנקש. הלווייתו נערכה יומיים אחר כך. מטורף אחד ירה בו מטווח קצר. היינו בבית, ישבנו סתם ככה. אחר כך הלכנו לבכות בכיכר. ערב טוב, נציג משרד החינוך, הרב עידן, ראש מינהל חברה ונוער, תודה שאתה מכבד אותנו בערב חשוב זה. בהחלט ראוי לציון, סגנים, חברי מועצה, אגף חינוך, תושבים, הורים ובני נוער יקרים. אני קצת אדבר באופן אישי על רבין, כמו שאני תופס את הדברים, גם כאזרח, גם כחייל וגם כראש עיר. 17 שנים חלפו מאז הרצח, 4 לנובמבר 1995. זה לא רק רצח של אדם חף מפשע, זה לא רק רצח של אדם ששירת וסיכן את רוב חייו למען המדינה. זוהי פגיעה וניסיון לרצח של כבוד האדם וחירותו. זהו גם ניסיון חמור לרצוח את הדמוקרטיה הישראלית היחידה באזור. זה גם לא רצח בעצם. זה גם לא מטורף של רוצח מטורף, כמו שאומרים. ממש לא. זה אדם עם אידיאולוגיה מובנית, ברורה, שחשב אחרת מאיתנו. אחרת מרבין, אחרת מהממשלה, והחליט לקחת את החוק לידיו, והחליט לרצוח ראש ממשלה ישראלי שחשב אחרת ממנו. זהו פגיעה עמוקה וקשה בערכים היהודיים והמורשת הציונית שלנו, למרות שהוא חובש כיפה. גם ביהדות כתוב לא תרצח. זכרו, רבותיי, בעיקר בני הנוער, הגירעון האמיתי שלנו זה לא בתקציב, זה גם לא בכסף. לפעמים במועצה אנחנו מתווכחים על 100,000 שקל פה, 100,000 שם. זה לא הבעיה שלנו. הבעיה האמיתית, הגירעון האמיתי שלנו, באמת, זה המוסר. השאלה היא מה זה המוסר, כל אחד מתרגם את זה אחרת. בחברה מודרנית ותחרותית כמו שלנו, בטח כמו הוד השרון, אבל הרבה ערים אחרות וטובות כמונו, ללא ערכים היא חברה שפוגעת ומחסלת כל חלקה טובה. ללא רחמים. אנחנו לא מרגישים את זה, וזה לאט לאט מטפטף. רבין בעצם נפל ברגע, בשנייה, אחרי 3 כדורים, לא יותר. אבל בעצם הוא נרצח עוד קודם לכן. ושתקנו. את רבין רצחו במילים, שתקנו. קודם במילים והסתה, זה המשיך בתהלוכה של ארון הלוויה המדומה, וכולנו שתקנו. אני זוכר, הייתי אומנם צעיר בפרופסור רבעון, אבל משהו בסביבות 40 פלוס, ושתקנו, כי לא הבנו
זה יכול להרוג. אבל החמור ביותר, ופה חשוב מאוד להגדיר בערב הזה, שתחושתי והרגשתי גם כנבחר ציבור, שלא למדנו את הלקח. וגם היום, במידה מסוימת, אנחנו שותקים. לצערי הרב. אנו עדים יום-יום, שעה-שעה, בעיקר במערכת הציבורית, אבל זה גם גוזל לדברים אחרים, בבתי הספר, ברחוב, בגינות הציבוריות, כמעט בכל פינה, לתרבות של הסתה והשתלחויות, בעיקר בעידן של הפייסבוק, שמאחורי הפייסבוק מסתתר אחד עם שם בדוי, או שלא מכירים אותו, וזורק משפט, ובסוף ילדה מתאבדת, או ילד מתאבד, או עושים דברים אחרים. פה צריך להיכנס המוסר. עלינו ללמוד כאנשים בוגרים, ועלינו ללמד כאנשים בוגרים, גם ובעיקר את הדור הבא, הדור הצעיר, דור העתיד. להיות בן אדם, וכמו שכתוב, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך, ואנחנו לפעמים שוכחים את זה. לאהוב ולא לשנוא, לדבר ולא להסיק, להקשיב ולכבד. כבוד הדדי וערבות הדדית הם התנאי להצלחה בכל דבר בחיים. אין בפרט, אין במשפחה, אין בעיר שלנו, אין במדינה שלנו ואין בחברה בכלל שלנו. אם נדע לעשות את זה, כולנו נצליח. אני זוכר ולא יכול לשכוח. גם בנימה האישית, היה לי קשר מצוין, אישי, שלי ומשפחתי, כאשר ליווה אותנו יצחק רבין ואת משפחתנו, אחרי שאחי, סגן אלוף שמוליק, שנהרג בהסתערות על מחבלים, והספיק, הוא היה מג"ד בגבעתי בגדוד צבר, והספיק להגיד, אחריי קדימה הסתער, ומאותו רגע, אחרי שהוא נהרג, רבין ליווה אותנו לאורך השנה, ובעצם כמעט אימץ אותנו ברמה יותר אישית, ערכית, ושם למדתי על זה שהוא בן אדם, ולא סיסמאות. המקרה השני, באותה תקופה, כשאחי נהרג, הייתי מח"ט בתקופות הקשות של תחילת האינתיפאדה, אפריל 88 ואחריה. הייתי מח"ט במרחב בנימין, שם כמעט כל שבוע או חודש הוא ביקר, הן בישיבות עבודה והן בביקורים פוליטיים ציבוריים. אז הוא היה שר ביטחון, ותמיד הקשיב, תמיד שאל שאלות נכונות, וידע לתת את הכיוון ואת הכתף כשהיה צריך, והיה צריך אז הרבה. אנשי הצבא היו צריכים הרבה כתף, הוא ידע לעשות את זה. באירוע האחרון, והוא באמת מצמרר, הייתי שליח של מדינת ישראל, בעיקר של צה"ל, בכנס בינלאומי ללוחמה בטרור בוושינגטון, עם 300 נציגים מכל העולם, ותוך כדי ההשתלמות אנחנו מקבלים דיווח שראש ממשלת ישראל נרצח על ידי טרוריסט יהודי. כך אמרו בכל השפות בוושינגטון, בכנס בינלאומי ללוחמה טרור. האירוניה היא שאני עומד דום לכבוד אותו מעמד מסביע ורוצה לקבור את עצמי. אני שבא להרצות ולהגיד כמה הצבא שלנו, כמה מדינתנו חכמה ומסוגלת לטפל בטרור, ואיך היא נלחמת בטרור. וטרוריסט יהודי רוצח יהודי, ראש ממשלה. בהחלט אירוע מצמרר וקשה, שהיה קשה מאוד לקלוט אותו. אני ומשפחתי לא יכולים לשכוח. יחד כולנו בערב הזה, כאן, בעיר שלנו, אתם יחד עם כל העיר וכל תושבי העיר, יחד עם כל המדינה שלנו. לעולם לא נשכח, לא ניתן לפגוע בשלטון החוק והדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו רואים מה קורה סביבנו. מכאן, מיד אחרי הערב הזה, נצא כולנו לאוהל ההידברות
ונמשיך לדבר, גם אם אנחנו חושבים אחרת. לא קרה כלום, נמשיך לדבר. ולא נפסיק דעה של מישהו אחר, כי הוא חושב אחרת מאיתנו. ולא נפסיק אותו בדרך של הצתה, ובטח בדברים יותר גרועים. גם רבין, כפי שהוא אמר, ההסתה והאלימות המילולית מכרסמת ומכרסמת בדמוקרטיה הישראלית. אז הוא אמר ולא האמנו, היום אנחנו יודעים וזה ברור לנו. במעמד הזה יהי זכרו ברוך, ושלא נדע מקרים כאלה. באותו לילה כל התמונות מבחינתי, והכותרת הייתה נרצח גיבור נעוריי. עבור כולם, עבור אחרים נרצח ראש הממשלה, רמטכ"ל, שר ביטחון. עבורי נרצח חלום נעוריי, הדמות הנערצת בנעוריי. צריך לזכור, אני הייתי כ4 שנים לפני גיוס, עולה לארץ ישראל, מגשים חלום ציונות, ומבחינתי רבין הגשים את כל מה שאני רק יכול לחשוב. פלמ"ח, חטיבת הראל, רמטכ"ל, צבר, כל מה שאני רק יכול לחלום על דמות ישראלית שאני יכול לחקות אותה. אני זוכר את המשפט שרבין גם אמר, אבל גם הוא עשה, בקש שלום ורודפהו. אחים לא מפקירים, אנחנו כאן והם שם. קריאת יישובים מפלגת את העם. שלום טרנספר. צריך מנהיג חזק. חבר, אתה חסר.